נשימה פה עוד שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון עדכונים כי אתם, כי אני צריכה פשוט להתקן אתכם במלא דברים. אז למי שלא יודע, פתחתי חשבון באינסטגרם, קוראים לי מיכל מצוב, זה יופיע ממש פה על המסך, וזה בעצם האינסטגרם של הערוץ. אני מעלה שם גם כל מיני דברים, לא רק שקשורים על הערוץ, זה גם קשור לחיים האישיים שלי. אני מעדכנת שם על כל דבר שקורה איתי, ושם אני מעדכנת הרבה יותר בפייסבוק. אז מי שלא עוקב אחריי, תעקבו. וגם די מזמן עברתי את ה-5,000 רשומים, וכרגיל אני רציתי להגיד לכם שזה פשוט, אני כל פעם לא מצליחה להאמין מחדש, זה מרגש אותי ברמות שאתם לא מבינים. אתם מגשימים לי חלומות, כל פעם שאני רואה שיש עוד רשום ועוד רשום, ואנשים באמת צופים בי, זאת ההרגשה הכי כיפית בעולם, ואני באמת אוהבת אתכם, ואני רוצה להודות לכם, גם לבנים שאני יודעת שצופים בי, וגם להמון בנות שצופות בי, זה ממש, באמת זה עושה לי טוב על הלב, ובקרוב אני עומדת להגיע ל-6,000, אז זה ממש ממש מרגש. ומי שעוקב אחריי באינסטגרם ובלייק בפייסבוק שלי, אז יודע שאני עושה איזשהו סרטון, אם יהיו לי 6,000 רשומים, אני עושה איזה משהו לכבוד זה, אז כדאי לכם לבדוק מה זה. רציתי גם להודות לכם על כל העמודי מעריצים שאתם עושים לי, כאילו קצת מוזר להגיד מעריצים, כי זה יותר צופים ויותר תומכים או לא יודעת מה, ככה אני אוהבת להגדיר את זה, אני פחות אוהבת להגיד מעריצים, כי אני לא בדיוק איזה משהו ש... פשוט זה מה שאני חושבת. אז אני כן רואה את זה, ראיתי המון עמודים כאלה שעשו לכבודי ולכבוד עוד כמה יוטיובריות, ראיתי אם זה באינסטגרם, בפייסבוק, כן, שמה בעיקר. אז באמת רציתי להגיד לכם תודה רבה, ושאני עוקבת אחריכם. ולמי שלא ראה את הסרטון חיקוי רפי גינת שלי, שפעם הוא היה פרטי ועכשיו החזרתי אותו לציבורי, אז אתם מוזמנים לצפות בו, ולפני שאתם צופים בו תקראו את מה שכתבתי באותו סרטון בקופסת המידע למטה, כי זה מאוד חשוב לי, זה בעצם יעביר לכם סוג של מסר לחיים וסתם לאותו רגע. מערכת קולבטק גאה לחשוף את המתחרים המסתוריים שינסו להרשים אתכם בקטע הריקוד מהפנט, שימו לב. ולמי שעדיין לא נרשם לערוץ פה ביוטי שאני גם מופיעה בו, זה אחד מהערוצים שלי, כאילו יש לי רק 2, זה ופה ביוטי. פה ביוטי זה בעצם עם עוד כמה יוטיובריות שהן חברות מאוד מאוד טובות שלי, שאנחנו מעלות לשם סרטוני יופי וטיפוח ואופנה וכל הדברים הרגילים שאני גם מעלה לפה, אז אם לא נרשמתם תירשמו. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ של הלהקה של האחיות שלי, הקטנות, יעל וסיוון, כן, אתם כבר יודעים, תאומות, נננה, אתם יודעים עליהם כמעט הכל, הן מופיעות כמעט בכל סרטון שלי בערוץ, אז זה יחד עם חברה שלהם, שלהן, אלין, והיא בעצם מנגנת, והן שרות, ויש להם קאברים מדהימים. זה הכל באנגלית, הם הפכו את הערוץ שלהם לאנגלית, כי הן רוצות לעשות את זה בינלאומי כזה. ללהקה שלהם קוראים TMT. באמת, הן לוקחות שיר והן משנות את הגרסה שלו למשהו אחר, למשהו ש... אני לא אומרת את זה בגלל שאני האחות שלהן. באמת, אני חושבת שיש להם כישרון, והלוואי עליי, והם יצליחו. הלוואי עליי, ומישהו יגלה אותן ממש עכשיו, יגיד, כן. ובקרוב אני אעלה לכם את הוולוג מהיום צילומים שהיה לי למגזין דיימונד, פעם ראשונה שהזמינו אותי לדבר כזה. זה היה מאוד מרגש וזאת הייתה חוויה מדהימה, היה לי כל כך כיף, נשבע זה אחד מהימים הכי מושלמים שלי בחיים, וזה היה עם היוטיובריות הכי טובות שלי, חלק מהן גם בפה ביוטי. אז בקרוב גם יעלו התמונות לפייסבוק ולאינסטגרם, וגם אתם תראו בטח את המגזין, המגזין אמרו לי שהוא יצא, יכול להיות ב-30/10, ויש שם בעצם את הראיון איתנו, שזה היה כזה מצולם,
והכתבה וזה הולך להיות מגניב. וההודעה האחרונה והמרגשת זה... אנחנו בחודש אוקטובר, מה זה אומר? שבקרוב יש לי יום הולדת 20. בדרך כלל אני לא אומרת שיש לי יום הולדת, כאילו... אני לא מתרגשת מזה באזרחות, אם אתם תכירו אותי, אז תראו שאני כאילו לא מדברת על זה בכלל, ואני לא מאלה שסופרים את הימים, וסופרים את השניות, וסופרים את המאיות. לא, אני לא. אבל לכם כן חשוב לי לומר, כי אני לא יודעת אם אתם זוכרים את זה בכלל. אז כן, ב-22 לעשירי יש לי יום הולדת. אז כן, אני מחליפה קידומת, וזה מאוד מלחיץ, מרגש, מלהיב, משעמם. לא, זה לא משעמם. מעציב, משמח, לא, למה מעציב? מכעיס? לא, לא משנה. בקיצור, הבנתם. אז זהו, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם מהסרטון, למה שתהנו מהסרטון? זה סרטון עדכונים. לא משנה. אז שיהיה לכם יום נפלא. ביי! אז עוד משהו. ואני גם חלק מנבחרת הבנות של גלמייל, שמי שלא יודע מה זה, זה בעצם חשבון באינסטגרם, שזה מתחם הביוטי והטיפוח, ששם אני ועוד כמה יוטיובריות מפרסמות שם כל מיני דברים שקשורים לדברים האלה. אז תעקבו אחריהם גם. אז אחרי שהמשקפיים האלה נשברו לי והייתי צריכה להדביק אותן, והתרגלתם גם למשקפיים האלה, כי הם המשקפיים הישנות והרגילות שלי, שגם הן שבורות והייתי צריכה להדביק אותן, אז הנה המשקפיים החדשות שלי, שזה סגנון קצת שונה, הם, כמו שאתם רואים, הם ורודות ויש כזה ורוד בהיר ויש ורוד קצת יותר חזק, סגלגל כזה. אני מאוד אוהבת אותם, אני חושבת שהן מתאימות בול הפנים שלי, מתחת אין מסגרת ופה יש מסגרת והן קצת גדולות וקצת עגולות וקצת מרובעות והן אחלה. אז זה בעצם החדשות שרציתי להראות לכם, שבעצם קניתי משקפיים חדשות. מה אני בעצם עומדת לעשות? אני עומדת להשתמש בסרטונים שלי גם במשקפיים האלה, גם באלה וגם באלה. וזה כי אני אוהבת את כל המסגרות ואת כל המשקפיים שיש לי, אז בעצם למה לא להשתמש בהם? ואם כבר נכנסתם לדף הפייסבוק שלי, אז בטח כבר התעדכנתם לגבי המשקפיים החדשות שלי. אז אם אתם רוצים להמשיך להיות מעודכנים, פשוט תלחצו בלייק.